כאן עומדים המהנדסים שלנו. אתם עובדים במשמרות כמעט 24 שעות. כן, אנחנו משתדלים לתת כמה שאנחנו יכולים יותר. זה מחולל חמצן פיתוח של יד שרה, שהוא מיוחד כי יש בו גם מד סטורציה בדם, ולפי זה המכשיר יודע לתת את כמות החמצן הנדרשת לחולה. וכאן יש לנו עוד מכשיר מיוחד שהוא שעלן או קופה סיסטרס, שזה יכול להיות גם כן מתאים לחולים מסוימים עם הקורונה, לשאל אותם. אתם אזרחי ישראל, תעזרו לנו להציל חיים בתרומה סמלית. להתקשר עכשיו לכוכבית 6444 או להיכנס לגוגל, לכתוב יד שרה. תרומה שלכם מצילה חיים.